בא לקחת את הכל עם רוגו מופן יושי תן דרבוק אתם בוזוקי ביטחון מניוקי נצ'י נצ'י מיטופי וצוקי בום שקה קשרים שירים שלי כמו קוקי מידלת עזיזי טוסיק מי הפרסונה שעושה את זה נכון עם הכי הרבה סוואגה במזרח התיכון ונתן פריגי אמן הגנתו מורפו שטרתו אמן גנתו אני באופן אישי לא מאמין שהאריס מת. לא מאמין שהוא נפטר, מה זאת אומרת? התקפת לב, שרפו את הגופה שלו, אין גופה, אין רעיונות, מה זה כמו סרט של היצ'קוק.